שלום ילדים, היום אנחנו הולכים להגשים לכם חלום. יש, הולכים לפיפ שואו! לא, הולכים למנגל של יום העצמאות. יהיו בחורות הערומות? לא, יהיו שם גברים שעושים מנגל. אבל הגברים יהיו ערומים? אני מדליק משואה זו כי אין לי חשמל בבית. אני מדליק סיגריה. אני מדליק. אתה יודע מה היה השם הפרטי של הרצל? רחוב הרצל! מה אתה יודע על ארלוזרוב? בקוק שם? אם לא היו קוראים למדינה ישראל, איך היית מציע לקרוא לה? רוסיה! כבר יש מדינה כזו. מה זה משנה? במילא כולם כבר כאן. קוקו. אתה יודע מי זה בן גוריון? זה תעופה! אתם יודעים מי זה הרצל? אבא של טוויטו. לא. אמא של טוויטו! לא. אתם באמת לא יודעים מי זה הרצל, חוזה המדינה? לא! חוזה המדינה! מה, לא שמעתם על מדינת ישראל? לא! אבל אתם גרים פה, אני לא מבין, מה? אז מה אתם רוצים? את הטלפון של אחותך. די! די חכה! די חולק! מה אתה דבר? אתה לא מבין מה אני מדבר לך? די! נו! די! מה אתה דפוק? תגיד לי, מה יש לי עם לך? מה אתה נורמלי? עוד פעם כן אתה! בזמן השלטון הבריטי היו בארץ תנועות מחאה. איזה תנועות מחאה אתם מכירים? לא, אני מתכוון למחתרות של מורדים בשלטון הבריטי. אתם מכירים שמות של אנשים שמרדו? פבלו! מריצה! בן חמין. בונה לרעב. אבל נגמר כל הבשר! אז מה אני רוצה? חכו, יש לי רעיון! פס, החתולה! אולי ראיתם את החתולה שלי? לא ראינו בכלל, לא. נשאר לך קצת זנב פה.